אבל מכבי חיפה נחלצת ויוצאת קדימה עם יניב קטן, שולח את קולאוטי, אין נבדל, קולאוטי לבד מול ווטוב, קולאוטי עוקף את ווטוב, עכשיו זה קשה אבל זה נכנס! איזה שער ענק של רוברטו קולאוטי! מכבי חיפה עולה ליתרון 3-1 כאשר אנחנו 21 דקות בתוך המחצית השנייה בלובץ'. הבולגרים מן העבר השני, ממש משריקת הפתיחה למחצית השנייה, מחפשים את השוויון, אבל הנה באה המתפרצת הנהדרת הזו, ותראו את קולאוטי, איך הוא שומר על קור רוח, עוקף את ווטוב ושולח מזווית קשה את הכדור הזה פנימה, ומכבי חיפה שוב ביתרון של 2 שערים מול לובץ'. מכבי חיפה 3, לובץ' 1. אז אנחנו לא מקבלים כאן את ההילוך החוזר מזווית שתוכל להראות לנו האם היה נבדל, אבל מהקו שלנו, אנחנו בקו המסירה של בוקולי, לא ראינו נבדל. קולאוטי עשה את התנועה הנכונה מאחורי קו ההגנה,